אנחנו חקרנו את האזור של הביג דאטה לא מעט בשנתיים האחרונות, והמסקנות שהגענו אליהם הם כדלהלן. אחד, דיגיטל נטו לא מספיק ללקוחות שלנו. הלקוחות שלנו מצפים ליותר. הביג דאטה מאפשר לנו לתת את היותר הזה. הכוונה היא שבאמצעות הביג דאטה נוכל להיות בנק פרואקטיבי שנותן ללקוחות מענה פרואקטיבי לצרכים שלהם. הלקוחות שלנו הם רבים והם מגוונים, ואין אחד שהוא דומה לשני, לפחות לא זהה לשני. ולכן כל לקוח ולקוח הוא סגמנט בפני עצמו. צריך לראות כל לקוח כ-VIP ולתת אותו מענה הפרואקטיבי שרלוונטי לגביו באופן אישי. כדי להפיק את המרב מהביג דאטה, הקמנו יחד עם חטיבת הטכנולוגיה דאטה לק ענק עם טכנולוגיות חדשניות שמאפשרות הדאטה סיינטיסט שלנו גם בתוך הבנק וגם באמצעות המעבדה שיש לנו בטכניון, להפיק את המרב מהדאטה הענק הזה שיש לנו על הלקוחות שלנו, על הפעילות שלהם, ולספק להם באמת תובנות שיאפשרו להם חיים טובים יותר בסופו של דבר. דבר ראשון, אנחנו פותחים את הזרועות שלנו, את המעבדה שלנו, את הקומה שלנו, לפינטקים ולסטארט-אפים שמתעסקים בתחום הזה. היות ודאטה, אנליטיקה והשימוש בנתונים הוא קריטי ונמצא ממש בליבת העשייה הבנקאית כדי לייצר תועלות ללקוחות שלנו. אני חושב שהיכולת שלנו להפיק ערך מוסף ולספק תועלות לציבור הלקוחות אמון, מוטמע וקיים ומושתת על היכולת שלנו למעשה לקחת את המידע שקיים אצלנו ובחוץ ולהפיק ממנו תובנות לטובת הלקוחות. זאת אומרת שהיכולת שלנו לא רק לפתח את היכולות האלה בפנים, אלא גם להתחבר לחדשנות ולעשייה שנעשית בזירת הסטארט-אפ הישראלית והעולמית, דרך אגב, היא קריטית להצלחה. היא קריטית להצלחה שלנו גם כבנק, וגם היא קריטית להצלחה שלנו לספק תועלות ללקוחות שלנו. המידע למעשה זה האוצר שמספר לנו מה קורה בחיים של הלקוח. אנחנו יכולים לעשות כל כך הרבה עם מידע יותר ממה שאנחנו עושים כבר עשרות שנים, גם בבנקים, גם בוורטיקלים אחרים. אנחנו רוצים להביא כמה שיותר ערך ללקוחות שלנו, כמה שיותר לתת להם שירות טוב יותר, ובאמת יחס אישי, אנושי וטכנולוגי. מה שאנחנו עושים בבנק הפועלים זה קודם כל מסתכלים על הלקוח במרכז. אנחנו מאמינים שעל ידי הבנת הצרכים של הלקוח אנחנו יכולים לתת לו ערך, לגרום ליציבות של הבנק וכמובן לשביעות רצון של כל בעלי העניין.